אהלן, אני דקל, ברוכים הבאים לסדנה שלי ב-BPM. תהנו. באמת ככה כיף לארח אותך, כיף שאתה איתנו. ספר לנו ככה קצת על עצמך, איך התחלת בעצם את כל הדרך שלך בעולם המוזיקה ובעולם הטרנס בעיקר. אוקיי. קודם כל אני סופר מתרגש, תסלחו לי, זה יותר מלהופיע ל-30,000 איש, 30 איש. טוב, אז אני דקל, אני גר בקיבוץ געתון, נולדתי שם, נכנסתי לכל העולם של המוזיקה בערך בגיל 13, התחלתי, אולי קצת לפני, התחלתי לתופף, למדתי תופים הרבה שנים, ובגיל 13, עם כל הכסף שקיבלתי בבר מצווה, קניתי הגברה ותאורה, הייתי עושה כזה מסיבות של ילדים, די-ג'יי. כן, נוסע עם אבא שלי בטנדר, כאילו, עם כל הציוד, הוא מחכה לי, הייתי מסיים, זה. זהו, בעצם בגיל 16, איכשהו יצאתי למסיבה ראשונה, וזה ישר פגע, זה תפס אותי, והחלטתי שאני כאילו רוצה להיכנס לעולם הזה. ובגלל שבאתי מכל המקום של הדי-ג'יי, ומאוד הייתי מחובר למוזיקה, זה ממש סקרן אותי לעשות את המוזיקה הזאת. אז התחלתי לנגן אותה בעצם בתור די-ג'יי, ניגנתי בערך שנתיים, עד גיל 18. אם אתם מכירים, יש די-ג'יי מיארה, הייתי עובד אצלו, היה לו פאב בנהריה, הייתי עובד אצלו, הוא לימד אותי כזה לנגן וזה. ניגנתי ככה איזה שנתיים בתור די-ג'יי, ואז, אם אתם מכירים את הפרויקט הקודם שלי, אמפיריקל, זה עם נמרוד, אני ונמרוד נפגשנו, הוא בכלל בא מהמטאל, הוא היה לו להקת רוק וזה, והוא גם התחיל כאילו להיכנס לעולם הטרנס. ואנחנו חברים שנים, אנחנו מאותו קיבוץ, כאילו, הוא גדול ממני בעשור, אבל כל החיים מכירים. זהו, ואז התחלנו לשבת על הפרויקט אמפיריקל בעצם, ומשם כאילו נפתח העולם הזה. עשינו כמה טרקים, אבל זה עוד לא היה שם, זה כאילו, זה עוד לא הבנו באמת מה אנחנו עושים. וניגענו באיזה מסיבה, היינו מארגנים הרבה מסיבות לחברים וזה, ניגענו באיזה מסיבת המוזיקה, פעם ראשונה. החלטנו שאנחנו רוצים לקחת את זה צעד קדימה. שלחנו הודעה לאיתן רייטר. הוא הסכים לקבל אותנו, זה מפתיע כאילו, פשוט רצינו שיעזור לנו בהפקה הזאת. והוא קיבל אותנו, ומשם באמת כאילו זה הלך והתחיל כאילו לעלות ברמות, כל טרק שהיינו מגיעים אליו מחדש, כאילו למיקס וזה, זה כבר היה רמה אחת מעל כל פעם, וזהו. רצנו עם זה, אני חושב עד 2016? לא. משהו כזה, כן, תחילת 2016. הרגשנו שכל אחד כבר רוצה לצאת לדרך משל עצמו, ובאמת כל אחד הוא יצא בתור פרויקט גורוביץ', אני בתור דקל, כל אחד התחיל את הדרך משל עצמו, וזהו, בעצם יושב כאן היום בתור דקל, ונראה לי בגדול, כן. מדהים, ואיזה דברים ככה מעוררים בך השראה ליצירה? זאת אומרת, מאיפה אתה שואב את כל ההשפעות המוזיקליות שלך? את האמת, זה מהמון דברים, כאילו מעבר למוזיקה שאני אוהב לשמוע, שכאילו שמעתי כל החיים, גם מוזיקה שחורה, וגם פינק פלויד, וגם רדיואד, וגם, לא יודע, סיימון וקוסמה. מעבר לזה, אני חושב שההשראה היא באה מהאורך חיים שלך, מאיך שאתה חי, השגרת חיים שלך, לא יודע מה. לצאת לטייל ביער, בקיבוץ, ולחזור לסטודיו, ללכת לים, או לשחק עם כלבים על הדשא. מרגיש שההשראה שלי באה מהרבה דברים שקורים. למשל,
בלי קשר, נגיד אני מנגן במסיבה, יכול להיות שהאנרגיה במסיבה כאילו ממש נגעה בי, וזה מביא אותי כאילו אחרי זה לאולפן, ואת האנרגיה הזאת אני מביא לתוך הטרק. אני רואה השראה בגדול בתור שגרת חיים, פחות כאילו, אני לוקח השראה מזה, כאילו, זה כזה יותר אורך חיים. ושוב, והשראה זה דבר מבלבל, כי לא תמיד יש לך. אתה לפעמים יושב בסטודיו, מסתכל על המסך, ואתה לא מבין כאילו מה קורה. ואני חושב שגם מפה נובעת ההשראה, שיש איזה, אני לא זוכר את השם שלו עכשיו, מעצב גרפי של הניו יורק טיימס, אז הוא אומר שכאילו, הוא פשוט, הוא מסתכל על דף לבן כאילו, ואין לו שום רעיונות, אבל הוא יסתכל עליו גם 4 שעות כאילו, ובסוף יבוא הרעיון, וזה באמת ככה, כי אני לפעמים עובד יום שלם, מהבוקר עד הלילה, ולא יוצא לי כלום. כאילו, אני שומע, אני לא מבין מה קרה, ואז כאילו ב5 דקות לפני שאני הולך הביתה, פתאום יוצא לי איזה תפקיד שאני כאילו תופס את הראש, אומר, טוב, אני משאיר את זה. באמת אני חושב חשוב לשבת ולעשות, כאילו, נונסטופ, כאילו, לא להרגיש, זה לא אלוהים נוגע בך ואתה כותב, כאילו, זה באמת, אני חושב, לא יודע, צריך פשוט לתת לזה, לבוא אליך. אנחנו יכולים לשמוע בטרקים שלך דברים שהם מאוד מינימליסטיים, זאת אומרת, כל הז'אנר הזה, התת-ז'אנר הזה בטרנס שאתה עושה, כן. הוא די מינימליסטי, אז איך היית מגדיר אותו בעצם? שואלים אותי הרבה על הז'אנר, כאילו אם הייתי נותן לזה הגדרה, אולי מינימל פסאי. אני אעדיף להביא תפקיד אחד שהוא גדול והוא עושה מספיק את העבודה, מאשר 40 שכבות של משהו, שיכול להיות שזה גם סבבה, אבל כאילו אני כן יעדיף להביא סורס שהוא כאילו, שהוא ממלא לך את החלל. בגלל זה גם מרגיש מינימל, כי כאילו, כל סורס יש לו את המקום שלו, אפשר לשמוע את זה בכל מיני טרקים שכאילו, אין הרבה דברים בחלל, אבל כל מה שבחלל הוא נוכח. מאוד בולט. כן. מגניב. יש איזשהו, תראה, אצל הרבה אומנים שהם פורצים, תמיד יש להם את הטרק הזה, את ה-game changer הזה, שבעצם גורם להם ככה לפרוץ לתודעה. לדעתך, איזה טרק היה הטרק הזה שאתה יכול להגיד, כאילו, וואו, אני שמה? אני חושב שזה תהליכי, כאילו, זה לא טרק זה. אני חושב שהטרק שהכי תפס את הקהל זה מגנטו, כאילו, גם כי יש לו הכי הרבה השמעות, וגם כי אני שם לב את התגובה שלו ברחבה. אוקיי. כן. יכול לספר לנו קצת על תהליך העבודה עליו? נראה לי שמגנטו זה הטרק שהכי כאילו פתח לאנשים. הטרק הזה ספציפית התחלתי, אם אני זוכר נכון, זה היה מזמן, אבל התחלתי את התפקיד בס, כאילו מפה בא רעיון לטרק. שזה בעצם 2 בסים שמנגנים, כאילו זה תפקיד אחד שהוא כאילו המיושר, ויש את הגלייד שמצטרף אליו, שהוא נותן לו את הגרוב כאילו. זהו, ומפה אפשר כאילו, ממש אפשר להרגיש את המינימל, ושכל דבר כאילו יש לו את המקום שלו. סתם אני אתחיל לשחרר דברים כזה. משתדל ששום דבר לא יעלה על הדבר האחר, כאילו, שלכל אחד יהיה באמת המקום שלו. טובה למינימל, כאילו נכנס תפקיד שהוא שומעים חלש קצת, אבל אין פה יותר מדי דברים, אבל זה מרגיש שם, כאילו. כן. זהו, הקטע של
להוציא מבאס אחד, כי זה גם גלים שונים, אז כאילו יצא פה קטע בבאס לדעתי, אני גם מרגיש את זה שאני מנגן, כאילו עושה זה. וכל הקטע של המגנטו, זה בעצם, זה בא לי, לא יודע למה, כל פעם ששמתי אותו זה כאילו יצר איזשהו מגנט לרחבה, כאילו, גם שזה היה סקיצה, כאילו פתאום אנשים כזה באים, אז כאילו אמרתי, טוב, מגנטו. גם ראיתי אקסמן אותו. מעולה. אז איך באמת הגעת לזה שאתה מבין ככה מה הסאונד שמאפיין אותך? זאת אומרת, אם הז'אנר הוא ככה מאוד מינימליסטי, זה משהו שלא היה נשמע בשנים האחרונות בטרנס יותר מדי. איך הגעת למצב שאתה ככה מבין שלשם אתה רוצה להגיע? אני חושב שאני כל פעם מגלה את זה מחדש, כאילו, אני בסופו של דבר עושה כאילו את מה לא יודע, מה שיוצא ממני. כאילו, אני לא מנסה לעשות כזה וכזה, כאילו, יוצא ממני את זה, אז אני כאילו מנסה לזרום עם זה. יש איזה קו מסוים, אבל כאילו, הסאונד שמאפיין אותי זה פשוט מה שיוצא ממני, אתה מבין? כאילו, זה אני, כאילו, זה לא שאני עכשיו יכול להגדיר את זה בתור משהו, כאילו. אבל לא יודע, אני חושב שאתם צריכים, באמת נראה לי שזה, הרבה מוזיקה, אנשים כאילו לא מביאים את עצמם, כאילו שמים איזה משהו אחר שיש להם בראש במוזיקה, וכאילו מנסים לעשות אותו. וזה טוב כאילו לנסות לעשות דברים ששמעת שאתה אוהב, אבל כאילו, באמת לנסות לחשוב מה היית רוצה לשמוע עכשיו, אתה ברחבה, בין הרמקולים, כאילו, מה בא לך לשמוע, כאילו, מה עושה לך את זה, כאילו, איזה סאונד, איזה בס, מה שאני עושה זה פשוט מה שעושה לי את זה, כאילו, אם זה לא יעבוד עליי, אז כאילו, יכול להיות שזה יעבוד על אנשים, אבל מבחינתי זה לא זה, כאילו, אני חייב שזה, כאילו, קודם כל, יעבוד עליי, ירגש אותי, או לא משנה מה, כאילו, יעשה לי משהו בשביל שזה יהיה שלי, כאילו, זה נראה לי קטע, פשוט, להביא את עצמכם כמה שיותר בתוך המוזיקה שאתם עושים. מעולה. יש איזושהי מסיבה כלשהי שגרמה לך להרגיש שאתה ככה על הגל, מה שנקרא? שאתה בדרך הנכונה? וואי. בדרך הנכונה? אתה מרגיש שאתה בדרך הנכונה ברגע שאתה מקבל פידבק מבחוץ. מישהו שאתה ממש מעריך, לא יודע מה, מנגן את הטרקים שלך, או אתה במסיבה ואתה רואה אנרגיה מטורפת, או חברים שלך מבסוטים רצח על מה שאתה עושה. כל מיני דברים כאילו, זה נראה לי גורם לך להרגיש שאתה בדרך הנכונה, כי אתה יכול עם עצמך לעוף באולפן, לעשות דברים, ואתה יודע, להגיד בואנה לעיתים, כאילו, אבל כאילו צריך את התוצאות האלה כדי להבין שאתה עושה את זה כאילו טוב. אני חושב שזה נראה לי, כאילו, גם חשוב באמת לקבל פידבקים מאנשים שקרובים אליך, מאנשים שאתה חושב שהם מבינים, מאנשים שאתה מעריך, כאילו, שזה גם נותן לך ביטחון במה שאתה עושה. גם אם אתה לא עושה את הדבר הכי, נקרא לזה מיינסטרים, או לא יודע מה, אתה כאילו, אתה רואה שזה משפיע על כל העולם. ולא יודע מה, אני הולך בתל אביב, ופתאום חבורה של ילדים בני 10, 9, 8, מסתכלים עליי, ואני לא מבין, ואני כאילו אומר, טוב, הם מתבלבלים כאילו, מסתכלים עליי שעה, וכאילו רוצים כאילו, אני רואה שהם רוצים לגשת, אבל הם לא כאילו, הם לא יודעים מה לעשות. טוב, מוזר, כאילו, הסתכלו עכשיו, אולי מישהו מאחוריי. עכשיו, אני ממשיך ללכת, ואז איזה ילד כאילו עוצר אותי וזה, והוא אומר לי כאילו, אתה דקן? כן. אז הוא אומר, אנחנו מתים על המוזיקה שלך, וזה, ילד בן 10, כאילו, מה, כאילו? אתה שומע טרנסים? אז הוא אומר, בטח, וזה, אני שומע דקל. טוב. זה כאילו, זה מדהים בעיניי, אתה מבין? זה כאילו ממש, זה, מצד שני, בא לך מישהו במסיבה בן 60, כאילו, אומר לך, החזרת אותי 20 שנה אחורה. כאילו, מה, אני בן 6 לפני 20 שנה. אז באמת חשוב לקבל את הפידבק הזה כדי להרגיש. ושוב, אתה צריך כאילו, אם אתה לא תעשה את הדבר הזה ממקום של רגש, כאילו, כל אומנות, צייר לא יכול לצייר ציור, כאילו, אתה יודע, כאילו מחשב. אתה מבין? אם הוא לא יכניס את הרגש שלו, אז איפה יהיה... הניואנסים הקטנים האלה ש... כן, אתה מבין? אז היה לי מאוד חשוב, כאילו, גם לקבל את הפידבק מבחוץ וגם כאילו לעשות את האיזון הזה. מעולה. איך אתה בעצם מחליט מתי טרק גמור? זאת אומרת, שאתה אומר כאילו, זהו, אני משחרר את הטרק. אני לא מחליט, כאילו, אף פעם לא גמור מבחינתי, זה נראה לי כאילו... חידה, אבל אני לא ממהר לשחרר קטעים,
כי אני באמת רוצה להביא את זה לרמה הכי גבוהה שאני יכול לאותה תקופה. אבל מצד שני גם צריך לדעת להגיד מתי סטופ, וכאילו הקטע הזה הגיע לקצה. שוב פעם, למצוא את האיזון, מתי לשחרר. אבל מצד שני גם לא להיות, כאילו לא סתם להוציא דברים שבאמת אתה לא שלם איתם 100%. מאוד בררן לפני שאני משחרר את המוזיקה שלי, כי בסופו של דבר זה התעודת זהות שלך. אנשים כאילו אם אתה עכשיו, אתה רוצה לאהוב את הדברים שלך גם עוד 5 שנים. אתה לא יכול להוציא משהו שכאילו מרגיש לך כזה חצי, וכנראה שעוד שנה אתה כבר תגיד למה. אז באמת, למצוא את האיזון, לא להיות קשים עם עצמכם, כן לשחרר את הדברים, אבל באמת להגיע למצב שהמוצר כאילו מוכן. מדהים. אחד הדברים, לדעתי לפחות, שחשובים ככה לכל אומן, שהוא באמת מצליח בתעשייה ובתחום, זה החיבור לקהל. כן. אז יש דברים שאתה עושה ככה כדי לגרום לחיבור הזה לעבוד, כל מיני דברים כדי לשמור על הרלוונטיות שלך בתעשייה? תשמע, חיבור לקהל, קודם כל, אני משתדל כמה שיותר להיות עם האנשים בגובה העיניים, ולהקשיב, וכל פעם שבאים אליי במסיבות, וסלפים וזה, זורם עם, כאילו, נותן לזה את המקום. זהו, החיבור של הקהל נוצר, לדעתי, כאילו, הקהל באמת מעריך אותך, אחרי שהוא עבר איתך כל מיני חוויות במסיבות, בדברים כאלה, אז נראה לי שמשם נוצר החיבור, כאילו, שאתה מדבר, שזה כאילו, העברת בן אדם איזושהי חוויה עמוקה, אז כאילו יש ביניכם איזו קרבה מסוימת, כאילו, גם אם לא החלפתם מבט אפילו, אתה מבין? הוא מרגיש שזה חיבור אליך, נראה לי שמפה נוצר חיבור לקהל. מעולה. טוב, בוא נדבר קצת על העבודה באולפן. אוקיי. אני מניח שהרבה חבר'ה פה רוצים לראות ככה את הסטאפ שלך באולפן, ועם מה אתה עובד, ולהכיר קצת לעומק. אתה יכול לשתף אותנו? יש לי תמונה של האולפן, נראה לי זה יותר פשוט. בעיקרון, המוזיקה שלי היום היא כמעט 99% אנלוגית, כל הסינטים נכנסים למיקסר, בעצם מפה אני מקליט אותם לתוכנה. זהו, יש לי כל מיני אפקטים שאני כאילו עושה שרשורים. סינט שאני מאוד אוהב ומאוד מחובר אליו זה ה-SH, מה שהבאתי היום. מה זה? SH 101. זה הסינט. של רולנד. זהו, יש פה עוד כל מיני גם דברים שהם פחות מוכרים בטרנס, נגיד פרופט 12, זה סינט שלא ראיתי שהרבה משתמשים בטרנס, שהוא מאוד מיוחד, כאילו יש לו סאונד מאוד רחב כזה, המון גלים, זה כזה... נשמע ממש כאילו, זה מרגיש לך כמו איזה סינט במחשב, כאילו מרוב האופציות שיש לו. ג'ונו, אתם בטח מכירים, ג'ונו 6. נורד זה סינט מאוד, לדעתי, לאמנים בטרנס מתחילים, או תכף כל האלקטרוני, הוא מאוד, הסור שלו מאוד טוב, כאילו, הוא יותר דיגיטלי, כאילו זה נגיד אנלוג לגמרי, אבל באמת, אני ממליץ, זה סינט שהתחלתי איתו פשוט, הוא פתח לי הרבה את הפסיכדליה, את כל ההזיות, הפיצ'ים, הדברים, אז באמת התחלתי איתו, הוא התקלקל לי, הנה, אתם רואים אותו פה, הוא זרוק פה בצד, נהרס. זה לא באמת שצריך כל כך הרבה סינטים בשביל ליצור מוזיקה, זה פשוט כאילו עם השנים הרגשתי שאני רוצה שיהיה לי את הצבע הזה ואת הצבע הזה, את הצבע הזה, ופתאום חבר שם אצלך מוג לאיזה חודשיים, ופתאום זה. זהו, אני עובד עם מוניטורים של אדם, כרטיס קול RME, מה עוד יש פה? יש לי זוקסבוקס, זה מישהו פה בארץ, איציק, הוא מכין אותם, כאילו מדמה טיבי, נשמע פצצה. זהו פחות או יותר. זה. מדהים. יש איזה כלי שאתה יכול להגיד שאתה לא יכול בלעדיו ביצירות שלך? זאת אומרת, אחד כזה שאתה משתמש בו ברוב הטרקים, או... אני חושב ש-SH, כאילו בכל טרק שלי יש אותו, היום כל הבאסים שלי זה ממנו, כל הבאסים, כאילו, אין זה.
נראה לי שכן, אני בודד אולי מסייג', נראה לי. מגניב. איך אתה בעצם מתחיל לבנות טרק? תוכל לעשות לנו קצת ככה איזושהי הדגמה מגניבה? כן. ברוב הטרקים אנחנו יכולים למצוא איזשהו קיק שהוא מאוד פאנצ'י, ובאסים שהם כאלה שמנים, אתה יודע, כן, אז ככה משהו שאני מניח שהרבה חבר'ה פה... איזה סקיצה כזה של פרויקט. בעיקרון אני מתחיל טרק כל פעם בדרך אחרת. אין לי איזה משהו קבוע, כאילו, שאני חושב שהוא נכון להתחיל טרק. זה יכול להיות כל דבר לא יודע, אם שמעת משהו ברדיו, או לא יודע מה, איזה ליד שפתאום ניגנת והוא פותח הטרק שלהם. עכשיו אני אדגים פשוט, נתחיל כזה קיק בס. זה בס מאוד פשוט, כאילו, לא זה. אין פה יותר מדי... כתיבה פשוטה מאוד, כאילו. יש פה כמה טריקים שגורמים לו להישמע יותר גדול. אתם רואים הרליס פתוח, אם זה היה. זה נותן לו את כל התדרים הנמוכים בעצם. ברגע שאתה פותח את הרליס, עכשיו אתה לא יכול לנגן את כל הבאס עם רליס, אז אני כאילו מוסיף לו סיידצ'ן. זו שיטה שאני משתמש בה הרבה, כאילו אם לא יהיה לו את הסיידצ'ן, אז הוא יישמע ככה בעצם. כאילו עם אז זה פשוט נותן לו את הריחוף הזה. אז זה הבאס בערך, כאילו. סתם כזה, זה כמו איזה פד כזה שעושה לך... זהו, עכשיו אפשר להתחיל לפני שאני אכניס את הקיק. אני אעשה את זה מפה. אעשה את זה מהמכונה, יכול להיות שזה קצת לא יהיה בסינק, אבל זה בסדר. מאוד פשוט, כאילו, אין פה יותר מדי, סך הכל שתי תווים כזה. אז אוטומציה.
זהו, זה ככה על רגל אחת, כל מיני ערוצים כזה, פרי סטייל. זה נגיד, כאילו על האוף-ביט כזה, אתה כזה רוצה קצת להתחיל למהר את האווירה בטרק, אתה כבר אופן. נגיד, עוד משהו שאני חושב שמאוד חשוב לכוון את כל הפרקשנים, את כל הדברים האלה בצורה הרמונית, שגם האייטים וגם הסנרים וגם הדברים ינגנו כאילו, ינגנו עם הטרק, שזה לא יהיה כזה מוזר, ירגיש מוזר. סתם נגיד על הסנר הזה, נמצא לו את הטיון הנכון, קצת גבוה כזה מעצבן, אני פחות אוהב, נגיד. הייתי שם אותו יותר במקום הזה. צפצוף כזה. הוא היה ככה, כאילו קצת פיץ' כזה גבוה. זה מפה. אוקיי. קצת היה בפיץ' גבוה, אז הנה, ברגע שאני מוריד לו 3, פתאום הוא כאילו עובד עם הבאס הרבה יותר. זהו, זה נגיד סתם באס כזה, זה אפשר כאילו, פה עוד דוגמה נגיד של באס שהוא יותר רץ כזה נגיד. אולי אני אעשה מזה טרק, סתם. כאילו אתם מבינים את ההבדל של הפיץ' כאילו? כאן הוא מרגיש שכזה קצת מנותק מהטרק, פה. יושב כאילו בצורה יותר נכונה לדעתי, כאילו. אז זה חשוב, זה משחקים כאלה שבאמת עושים את ההבדל. כי לפעמים האייט יכול לחרבש לך את כל הטרקים, הוא לא באמת כאילו מתאים. היה לי זה, פחות או יותר כאילו בתור הדגמה כזאת על רגל אחת. מגניב. יש למישהו שאלה על זה, או משהו שהוא ראה? כן, יש רוצה לשאול שאלה? מיקרופון? עכשיו מה שדיברת על גבי כאילו הפיץ' של זה לפי האוזן שלך, או שלפי כאילו איזה משהו הרמוני? כן, אני בכללי כאילו, לא, אני לא איזה פסנתרן, כאילו, אני עושה הכל עם האוזן, אתה מבין? אז זה שוב, זה, אני חושב שכאילו, תקן אותי אם אני טועה, כאילו, זה מרגיש יותר נכון מזה. אתה מבין? וזה הדגימה של כאילו מה שאתה, זה דגימות של 808, כאילו, סתם הדגמה פה. אתה מבין? אתה מוריד אותו 3 זה, הוא מדבר עם הבאס פתאום יותר נכון, כאילו. וזה בכל דבר, סתם דוגמה. האייט הזאת ספציפית הייתה פה כאילו, ושמתי אותה פה כאילו. זה לא הדגימה, אבל כאילו זה גם יוצר איזה אופי מסוים וגם יותר נכון, כאילו. עוד שאלה? מגניב. אז אני אשאל אותך קצת על הסצנה, ככה איזושהי שאלה מעניינת. אתה אומר שאתה בעצם חווית את כל עולם הטרנס הזה מגיל צעיר. כן. עכשיו, כל הז'אנר הזה של הטרנס עובר בשנים האחרונות איזושהי תהפוכה מאוד מעניינת, כי אם הז'אנר היה בעבר
מאוד מאוד אנדרגראונד כזה, לא, בשנות, אתה יודע, 2000 כזה, שהיה את תנו צ'אנס לטרנס למשל, אז היה כזה מיינסטרים, אבל אז הייתה איזושהי דעיכה ושוב עלייה. כן. איך אתה בתור אומן שחווה את כל הז'אנר הזה מגיל צעיר, מרגיש עם מה שקורה היום בסצנה? אני חושב שכאילו יש הרבה שינויים טובים, יש גם שינויים רעים. הסצנה יכולה להיות במקום ממש טוב, בגלל שזה באמת... כי שאני זוכר שיצאתי עם מסיבות, אף אחד לא אישר את הדבר הזה, כאילו, אני לא יודע, היום מסיבות מאושרות זה כאילו זה הרגיל. כשאני יצאתי עם מסיבות לא היה דבר כזה, לא היה דבר כזה מסיבה מאושרת, זה כל הקטע שזה לא מאושר, כאילו, זה היה הרעיון. וזה לא כזה מזמן, אני מדבר איתך על 2008-2009, שהתחלתי לצאת כזה. אז, והמסיבות באמת שיצאתי לא היו חוקיות, וזה באמת משהו אחר לגמרי, אני חושב שזה לא מה שקורה היום. מצד שני, זה נהיה הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר גדול. אתה יכול להגיע לנגן בהרבה יותר מקומות, התנאים הרבה יותר טובים, הכל נהיה כאילו יותר בגדול. צד שלישי, אני מגיע למסיבה ואני רואה שאנשים מלכלכים את הטבע ומחרבים אותו, אז אני לא מבין מה אני עושה פה בכלל. בגלל שזה חרג לכל כך הרבה מקומות, אז אני חושב שזה אחד הדברים שהכי מפריעים לי, ההתנהגות הברברית בסצנה הזאת, כאילו שזה יכול להיות מלכלכים או אלימות או דברים כאלה, שזה מבחינתי הקו האדום, כאילו זה כאילו, הדבר הזה אמור להיות הכי טהור לדעתי, כאילו זה הגיע מהאנדרגראונד, מהמחתרת, כאילו זה... ובאמת צריך לשמור את זה, כאילו צריך לתת לזה את הכבוד, בטח לאדמה שאתה רוקד עליה, כאילו שלא לזרוק את הכוס שלך שם, כאילו זה מבחינתי, שאני יכול להגיד, להעביר הלאה. זהו, אבל בגדול באמת זה כאילו, בארץ במיוחד זה תפס בצורה לא יאומנת. הטרנס נהיה מיינסטרים לכל דבר, שזה גם, זה גם טוב באיזשהו מקום לאמנים שעושים טרנס פסאי, כאילו, שזה דעתי יוצר מין חילוק כזה של כאילו, של ז'אנרים. הבנתי. מדהים. אז בעצם, אתה כבר הרבה שנים בסצנה. יש לך איזה ויז'ן ככה להמשך? דרך שאתה רואה את עצמך ככה עוד כמה שנים? אני מקווה שאתה יודע, שאני אמשיך בדרך שלי, כאילו, הוויז'ן שלי לעתיד, הדבר הכי שאני זה, אני עובד על אלבום, כאילו, להוציא אלבום. זה מה שאני יכול, לך תדע, אולי, מה יהיה פה? לא יודע. יש לך איזה משהו להכניע לנו מהאלבום הזה? מה זה? איזשהו משהו מתוך האלבום? וואי, כן, יש טרק אחד אתה יודע, זה הכל כאילו עוד אין... בסקיצות. כן, זה הכל בעבודה. יש טרק אחד שאני יכול להשמיע. זה הטרק האחרון שאני עובד עליו, באמת. אז אנחנו באשמה הראשונית. כן, זה בערך, כן. ניגנתי אותו בזודנה פעם אחת, וזהו. למה לא שומעים? ווליום שם למטה. אוקיי. עוד אין מיקס, עוד אין זה, כאילו, זה צריך עוד המון ליטושים על הטרק, אבל כאילו, מבחינת... שוב, זה הכל אנלוגי, כאילו, אין... כל התפקידים שאתם שומעים פה זה סינתסייזרים למיניהם. אז זה נשמע ככה, זה יכול אולי קצת דברים שלא יושבים, כל מיני, כאילו, זה נשמע פשוט הקלטה ארוכה. כאילו, בדרך כלל אני מקליט, אני יכול חצי שעה לנגן עכשיו על ה-SH, ואז מתוך ההקלטה של החצי שעה אני לוקח את החתיכות שאני אוהב, כאילו, ומחבר אותם לטרק.
בעבודה. קרה קטע מגניב, בגלל שהבאס הוא באנלוג והוא לא ישב כאילו בשום צורה, זה מין... הושבנו אותו בצורה של כמעט לפור בעצם, שזה לא יושב בסינק, רץ על ה... אז באיזשהו שלב הבאס יצא מסינק ונהיה טריולה. זה לא היה בכוונה, וכאילו פה... מרוב שכאילו... הוא זז, ובסוף הוא נהיה פשוט טריפל, כאילו. אז זה אז כבר כאילו זרמתי עם זה, והשארתי את זה ככה, והתחלתי לכתוב את כל התפקידים בטריפל. זה ככה סקיצה של פעם ראשונה. כיף להיות אלה שזוכים ככה לשמוע את זה פעם ראשונה. כן. לגמרי. טוב, בואו נעבור קצת לשאלות שלכם. מישהו רוצה ככה... זה יותר שאלה להתחלה מאשר לסוף. כן. את האמת, אני עכשיו בהרכב עם עוד שותף. כן. ויצא לנו קטע שאנחנו שלחנו אותו לחברת תקליטים, יחסית בינונית, והם ישר כאילו התלהבו ורוצים להוציא אותו בסינגל. כן. אז שאלה כאילו ששנינו חשבנו עליה, הוא פשוט לא יכול לבוא, זה איך בעצם אני משיג את הבוקינג שייתן גב לכל המצב הזה, כי אם בטרק ראשון יחסית זה סינגל, אז מאמין שיש כבר בסיס, כאילו זה מקום מפותח יותר. כן. תשמע, קודם כל, המוזיקה צריכה כאילו לגעת בבוקר, נראה לי שזה קודם כל. אני חושב שזה תהליך כאילו קשה,
כאילו, לרצות שמישהו ייקח אותך עוד לפני שכאילו הוכחת את עצמך. אתה מבין? קשה מאוד, כאילו, להגיע למקום, שיקחו אותך בלי שמכירים בך. אני חושב שצריך לעבור איזה תהליך שיש לך איזה רזומה של מסיבות, של רליסים, של דברים, שאתה יכול לבוא אחרי זה לבוקר ולהגיד לו, כאילו, אתה יודע, להגיש תוצאות, כי זה לא שכתבת 2 טרקים ופתאום אתה חתום באיפשהו, אתה מבין? תקופה של אומגה, אז עד שהגעתי לאומגה, כאילו, היה המון דברים בדרך. כאילו, היה רליס פה ורליס שם וזה, ובטיפ ובכל מיני מקומות, כדי באמת כאילו לבסס את עצמך. אני מאמין בדרך תחשוב על זה כמו עץ, כאילו, אתה צריך שורשים בשביל אתה יודע, שהגזע שלך יהיה חזק, אתה מבין? אז כאילו, לאט לאט, שההוא יכיר אותך ותשלח להוא הודעה ולזה הודעה, וכאילו, תפזר את עצמך במלא מקומות, בסוף משהו קורה, אתה מבין? ותוך כדי, כל הזמן תייצר תוכן, כאילו, זה... ועוד דבר לגבי התוכן, כן. שאתה מפרסם, שמעתי בדרך באוטובוס את מגנטו, ראיתי באומגה ביוטיוב 103,000. כן, אוקיי. אז אני כאילו בתחילת דרך, כאילו זה טרקים שאתה מעלה, זה כזה 2,000 צפיות. השאלה שלי זה כאילו איך יותר לפרסם את זה ולפנות ליותר קהל. תשמע, יש לך היום כאילו אפשרויות לפרסם לקהל מסוים, או כל מיני, אתה יודע, להכווין את הפרסום שלך לאן שאתה רוצה שהוא יגיע בעצם. ההשמעות, אחי, זה לא, כאילו, לפחות לי, אני לא יודע מה קורה בזה, זה לא משהו שקניתי, כאילו, אתה מבין? זה השמעות. כאילו, לא שמתי כסף על הדברים האלה בכלל. לא סאונדקלאוד, לא יוטיוב, כאילו. שיוצא לך רליס, אז כן, שווה לך לממן את הקמפיין שלו, אבל שום טרק שלי בסאונדקלאוד, בזה, הכל אורגני, כאילו, אנשים ששומעים את המוזיקה פשוט, אתה מבין? זה לא איזה... אין פה איזה סוד, כאילו. בן אדם רוצה לשמוע את הטרק שלך, הוא שם אותו. אני לפעמים רואה, כאילו, בן אדם אחד שמע את הטרק שלי 50 פעם ביום. לא יודע, אני לא יודע מה קורה לו, אבל בסדר. כנראה הוא. אז כן, לדעתי, כאילו, השמעות וכאלה לדעתי זה גם חשוב שזה יהיה אורגני, אתה מבין? דווקא במקום הזה, זה לא לייקים, כאילו זה... חשוב בכללי אני מאמין בכמה שפחות לשים כסף על הדברים האלה, כי בסוף אתה משלם בריבית. אתה משלם, ועולים לך לייקים, אבל בסופו של דבר אתה אוגר מעריצים שהם לא באמת, כאילו זה לא, אתה יודע, זה לא בן אדם שבאמת רצה לעקוב אחריך, זה איכשהו קרו כל מיני דברים בדרך שזה קפץ לו, וכאילו הגיע... לא יודע איך זה עובד, אולי אודי עושה כך, לא יודע. אז באמת אני חושב שלהגיע כאילו במדיה, להגיע למצב שזה עובד בצורה אורגנית, זה הכי טוב, כי באמת הקהל שלך רואה את התוכן שלך, אתה מבין? ולא סתם כאילו משהו מופרך. אתה יודע, יש לך 7,000 מיליון לייקים, אבל אתה מעלה פוסט ויש לך... זה הגיע ל4 אנשים. אז כאילו, אז מה יצא לך מזה? בסופו של דבר. עדיף לך את 2,000 צפיות האלה אורגני, מאשר 50,000 ששמת 100 שקל, אתה מבין? כאילו זה... ככה אני רואה את זה, שוב, זה הדרך שלי, אני לא... אמרת שבהתחלה עשית שיתוף פעולה עם מיארה, נכון? לא שיתוף פעולה. עם מי? אני אפקס את זה. הייתי בן 16, למרות שזה לא חוקי, כי הייתי בן 16 והוא נתן לי לעבוד ברמן, זה לא חוקי. אבל הייתי בן 16 והיה לו פאב בנהריה, זה אשכרה בדיוק לפני 10 שנים. היה לו פאב בנהריה שכל שבוע מביא אומן טרנס. אוקיי, סורי, לא התכוונתי לזה. אמרת שעשית שיתוף פעולה עם מישהו? היה לי פרויקט עם נמרוד, שהוא היום גורוביץ', של הפרויקט הוא אמפיריקל, וכן, זה מה ש... ואיך זה עבד ביניכם? אתם יצרתם ביחד, הוא עשה את המיקס ואתה יצרת? לא, זה נטו, יש לזה מלא יתרונות. יצאו לנו דברים שעד היום שנינו כאילו לא מבינים איך זה קרה. כאילו, זה טרקים שעד היום מתנגנים ורלוונטיים לכל דבר. זה עבודת צוות, כאילו, כל אחד יש לו את הזה שלו, וחשוב שיהיה הרמוניה כאילו ביצירה ובדברים האלה שיהיה הסכמה.
כאילו, אם אין הסכמה בין הזה, אז זה בעיה לעשות הרכב כך. צריך שלשניכם יהיה את אותו ראש, ואפשר להגיע לתוצאות מטורפות, כי זה שתי מוחות בעצם. וגם זה נותן לך, שאתה עובד עם עוד בן אדם באולפן, גם אם אתה לא עושה איתו מוזיקה, סתם בא חבר ובקר אותך באולפן, זה נותן לך כאילו... נותן לך פוש. כן, כאילו זה... לעבוד לבד זה קשה, כאילו אני עושה את זה הרבה, אבל זה קשה, כאילו, זה לא... כאילו לשבת עם עצמך ולחשוב וזה, אבל... כן, זה... תודה. היי. הלאה. אמרת שאתה עובד על אלבום. כן. למה חשוב לך דווקא היום שאלבומים זה לא פחות מה שהיה פעם? למה כן חשוב לך להוציא אלבום? אני לא חושב שזה יותר חשוב, פחות חשוב, אני חושב שכאילו... הגעתי למקום שאני מרגיש שבא לי להגיש איזשהו מוצר, שהוא אלבום, שכאילו שאתה מקבל אותו באלבום. כאילו יש אלבומים גם רליסים זה חשוב, זה בעצם מה שהביא אותי לאן שאני היום, כל המוזיקה ששחררתי, וזה לא האלבום, אבל אני חושב שהגעתי למקום שאני מרגיש מספיק מגובש עם עצמי, כאילו, כדי לעשות משהו שהוא... שנקרא אלבום, כאילו. אבל אני לא... להפך, אני דווקא חושב כן חשוב להוציא רליסים בשביל להיכנס לתודעה של אנשים. אם הייתי מוציא אלבום לפני שנה, הרבה פחות אנשים היו רוצים לשמוע אותו, גם אם הוא היה מדהים. לא יודע, נראה לי עניין של... צריך את הזמן. כאילו, אפשר גם להוציא מלא אלבומים, אני לא יודע. מרגיש שהיום אנשים שחררים מוזיקה, כאילו, לא יודע, בן אדם שנה זה מוציא 5 אלבומים, כאילו, אתה לא מבין מתי, כאילו, אני לוקח לי, אני לפעמים עובד, לא יודע מה, שבועיים על היית, כאילו, אני לא יודע איך אפשר לעשות. אהלן. אמרת שיום שלם רק על היית, או משהו כזה. אז מה אתה ממליץ לאנשים שגם צריכים ללכת ללמוד או לעבוד, ובכל זאת לקבל השראה וליצור? מה הטיפ? תשמע, אני כאילו, כל דקה שיש לי ביום, אני משתדל לשים אותה במוזיקה. כאילו, יש את כל המחויבויות וזה, אבל... ולהישאר יצירתי כמובן. כן. שוב, אני חושב שצריך לחיות את זה, כאילו, בשביל להגיע למה שאתה רוצה להגיע, אתה מבין? כאילו, זה קשה לעשות את זה על רגל אחת שאתה... אתה מבין? זה עניין של... זו תקופה שצריכה להיות שאתה בזה, כאילו. יכול להיות שעכשיו אתה שנה עובד על אלבום ושנה אחרי זה אתה מטייל בחול. אבל חיית את הדבר הזה באותו זמן. ואני כאילו, מהשנייה שאני קם, כאילו, אני בסטודיו, כאילו, אין לי משהו אחר, אתה מבין? כאילו, זה מה שאני... אם יש לך הרבה דברים לעשות חוץ ממוזיקה, אז באמת הייתי עושה, אתה יודע, נגיד, בטוח שיש יום שהוא פנוי לך, אז אתה אומר, ביום הזה אני כאילו, אני רק על המוזיקה, לא פוגש חברים, לא כלום, כאילו, אתה מבין? כי זה היום נגיד, כאילו, לתת לזה, אתה יודע, את כל הרספקט. וכשאתה מנגן במסיבות, אתה מנגן רק מוזיקה שלך? לא, ממש לא. אז כאילו, בעיקר... מתי אתה מחליט כזה לשלב דברים אחרים שאתה אוהב, יחד עם המוזיקה שלך? אני מאוד אוהב הרבה מוזיקות של אמנים אחרים, אז שסטים שהם משולבים עם כל מיני... רוב המוזיקה היא שלי, כאילו, נגיד, מתוך 1.5 שעה, אז 1.25 שעה תהיה שלי, אבל כאילו, אם שמתי 2-3 של מישהו אחר, זה יכול להפוך את הסט... זה יכול להפוך את הטרק שלך ליותר טוב, כי אותו טרק הביא את הטרק שלך למקום, אתה מבין? אני חושב שבסופו של דבר, אתה בא לשמח, להרקיד אנשים. אתה יכול להיות ראש בקיר ולהגיד, לא, אני כאילו לא מנגן שום דבר של אף אחד. כמובן שזה יהיה בווייב שלך, מה שאתה שם, כאילו, אבל זה תורם ממש לאווירה, כאילו, זה עושה סוויץ'. לא יודע, אני אוהב לנגן קטעים של אחרים. היי, שוב. אז באיזה שיטה אתה בעצם בונה את הטרק שלך? אמרת שכן, זה מהלב והנשמה, אבל איפשהו יש את השיטה, למשל מגדל, או שאתה יוצר כמה סיפורים ועושה מזה סיפור אחד גדול. אני כאילו נותן לטרק לקחת אותי כאילו... בסופו של דבר זה מוזיקה,
כאילו, אולי אין בה כלים חיים וזה, אבל אתה, כאילו, אני שומע את הבאס הזה. אז לא יודע, אז אני אחפש משהו שמתאים לו. זה לא מתאים לו, נגיד. נגיד סתם, זה כאילו, זה לא בהכרח יכול להיות התפקיד שיהיה בטרק, אבל זה כבר נותן לך רעיון כאילו לאיזושהי אווירה, כאילו כלשהי. אז כאילו... פתאום סתם, תכניס לאיזה קלאפ. הוא מתחיל להיות... להרגיש את הטרק, כאילו לא עכשיו אני אגיד אני שם את התפקיד הזה ולא משנה מה, כאילו שהטרק ייקח אותי לאן שהוא רוצה, כאילו. טיפ דיליי נגיד. אהלן, אתה יכול להראות לנו איך אתה מנפח את הבאס שלך? מה אתה שם? איזה אפקטים? כן, בטח. בטבע זה שונה הבאס? מהבאס הזה, כאילו? לא, מהבאס של ב-33. לא, זה אותו באס. זה רק פה עשיתי באס עם גלייד כזה. כאילו, וזה... התכוונתי רק לנפח. לא, זה אותו, זה סתם נכנס הקיק, אז זה פשוט פתאום מרגיש כאילו... אז זה למשל, הבאס, איך שהוא כתוב, הוא כתוב על הוואן, כאילו איפה שהקיקים בעצם. שזה לא הגיוני כאילו לנגן את זה ככה. אז קודם כל סיידצ'יין, אם אתה מחליט באס על הוואן, כאילו זה די חובה. הכי סטנדרטי, פשוט כאילו, שאיפה שהקיק ינגן כאילו, זה ייחתך. זה א'. אחרי זה אני כאילו מוצא את הקימפרוס הנכון, כאילו אני אוהב שזה... אני פותח את העתק עד הסוף,
ואת הריליס בדרך כלל סוגר עד הסוף, שזה גורם לקומפרסור לעבוד בצורה ממש מהירה, כאילו הכי מהירה שלו. הוא כאילו מין כזה מותח את הבאס, והתכלס הסוד בסוג הבאס הזה, זה הריליס, זה מה שאמרתי קודם. כאילו זה נגיד באס רגיל, וכל הנמוכים בעצם מגיעים מפה. מזה. מההמשך של הגל כביכול. זהו, בגדול כאילו הניפוח מגיע מהסורס קודם כל, שהסורס יהיה ממש יציב. אם אני אעשה באס מ-VST, אני אעשה מדיבה, כאילו זה סינט שאני מאוד אוהב, ממליץ להשתמש. זהו, את הגבוהים אני בדרך כלל חותך, כי אתה יכול לחתוך את זה עם הקאט-אוף בסינט, אבל אם אתה רוצה, יש גם קטע שהבאס פתוח, ואתה חותך לו, כך הוא נשמע, ואתה תחתוך לו דווקא מפה, זה נותן לו יותר תדרים במקום הזה, כאילו אם אתה פותח את הקאט-אוף שלו, ואז זה כאילו מרגיש לך יותר טוב. זה תלוי, זה יכול, יש דברים שכן, נגיד, פה זה וואלה, זה נשמע יותר טוב. כן, לגמרי. כן, זה תלוי זה. פה באמת הקאט-אוף סגור עד הסוף והאנבלופ כאילו נורא חזק, אז זה נותן מכות כאילו, כן. כן, זה פחות או יותר. קצת LFO על הפילטר, כאילו על העבודה של הפילטר, זה משהו שאני לא יודע אם ישמעו פה בכלל. כן, הוא מנחית את הפילטר פשוט. בגדול, זה הרגיל שלי, כאילו, 1000 אוטולים צריך, וקומפרסור במקרה הזה, זה מהמחשב פה. זהו, אין... מה זה? איך אתה מטפל בקיק? קיק זה שאלת השאלות, כאילו, אני באמת שובר את המוח, וגם... אני עובד עם רמקול ענק, שכאילו באמת, בשביל זה גם זה 9 אינץ'. בגלל הקיקים, כאילו, בגלל שאני רוצה לחקור את הדבר הזה, באמת שאני לא יכול להגיד שעדיין הבאתי את הקיק המושלם, זה עוד משהו שאני עוד לא זה, אבל אני חושב שבשביל להגיע לקיק שהוא טוב, צריך... שוב, יכול להיות שאני טועה, אבל צריך אולפן שהוא נכון בתדרים האלה. כאילו, קשה, לדעתי, היה לי רמקול לפני זה 5 אינץ', היה קשה לי להבין את הקיקים. כאילו, אז הייתי מציע למי שאין את האפשרות לעבוד עם הנמוכים האלה, או איזה סאב או משהו, לעבוד עם דגימות שנשמעות לו טוב. לעשות קיקים זה לא פשוט. הייתי מציע למי שאין אפשרות ליצור, שישתמש בקיקים שהוא יודע שמתאימים לו, שעובדים. נראה לי. היי, אתה משתמש בסמפלים? מה הכוונה? אייטים, אתה יודע, סמפלים, פריסטים. היום לא, כאילו היום כל הפרקשנים שפה גם זה דברים שהקלטתי מזה. סתם קידמתי כאילו, אבל סיים, אתה יודע, כאילו אם תיקח... דגימות של 808, זה לא איש, זה אותו, כאילו, אתה מבין? זה נראה לי אותו דבר, אתה מבין? אני לא, כן, לא חושב ש... שוב, אתה יודע, אתה שומע את הסנר הזה. אז סבבה שהקלטתי אותו מפה, אבל כאילו, הקלטתי אותו מפה, בכוונה הקלטתי אותו ככה כדי להדגים. כאילו לא... רגע.
אז זה לא אומר שזה טוב שהקלטת, אתה מבין? כאילו, אתה בסוף מוריד לו 3 זה כבר כאילו לקחת סמפל ושינית, אתה מבין? תעבוד עם האוזניים, כאילו, תשמע מה שזורם לך טוב, כאילו, נראה לי שזה יותר חשוב מאנלוג או לא אנלוג. העניין של האנלוג, אני חושב שזה טוב, גם בגלל הסאונד, אבל בעיקר הרגש שלי, שאני עושה ככה, זה לא אותו רגש שהוא יעשה ככה. ובאמת, בשביל להביא את עצמך הכי הרבה, כאילו, שאתה יכול לתוך המוזיקה, כנראה שאם תעשה ככה עם העכבר על הקאט-אוף, זה לא כמו שעכשיו אתה תצא וכל קטנה שלך אתה תרגיש וצובע, כאילו, בקטע הזה אני חושב שזה מאוד, מאוד טוב, כאילו, לחתימת סאונד שלך, כי בעצם הרגש שלך הפיזי, כאילו, הוא מזיז את הכלי. כאילו, זה נראה לי קטע מאוד חשוב. כאילו, מעבר יגידו לך, הסאונד יותר טוב זה, אתה יכול גם מסיילנט להביא סאונד, אתה יודע, מטורף. שוב, זה... אז אם אתה עכשיו תנגן על זה כאילו בטרק, זה ירגיש הרבה יותר חי מתדביקה את כל הטרק, אתה מבין? זה יותר על הטאץ' האנושי כאילו שאני מחפש במוזיקה, פחות על זה יותר טוב, זה פחות טוב, כאילו גם הסאונד אני יותר מתחבר, אבל זה כבר עניין של טעם. אתה יכול להביא אחלה דברים גם בסמפלים, חשוב שאתה יודע, תשתמש כן, באוזניים כאילו, גם אם תיקח קיק, אתה יודע, אתה יכול לשנות לו את האופי ממש, כאילו, רק עם EQ, ואז זה כבר, מה זה משנה אם הקיק הזה 808 או לא יודע מה. סתם, אם נגיד... תוך לו נגיד את הנקישה קצת. עכשיו איך זה נשמע. זה קיק אחר. או אפילו, לא יודע מה, נוריד את התו שלו. אתה מבין? אז זה לא משנה כאילו... זה כבר משהו אחר. בסוף זה הבחירת סאונד שלך. זה איך אתה יודע, עם האוזניים פשוט מביא את זה. אתה יכול לגרום לכל דבר להישמע כמו שתרצה. שוב. לגבי הגליידים. כן. איך אתה בונה אותם? כאילו, זה אוטומציה קאט-אוף, או... אוטומציה... לא, זה גלייד פשוט. הוא יכול להיות גם משהו אחר. כאילו, יש לך פה משהו גם מגניב שיש שתי גליידים. זה גלייד אחר לגמרי ממה שהיה נגיד, סתם כאילו. יותר מגניב הקיק סגור תכל'ס. זה בקטע של הגלייד, אין כאילו גלייד, פשוט תכוון אותו שיהיה נכון בפיץ', אתה יודע, כאילו... רציתי לשאול, יש לך אולי כמה טיפים, לא יודע, לכמה קווים מנחים לאמנים מתחילים? קווים מנחים, באיזה, בכל הקשרים כאילו? כן, במובן של כאילו, איך לגשת מבחינת לטרק, מבחינה מוזיקלית, אם זה
גם מבחינת הסאונד, איך, כאילו, אתה יודע, להגיע למיקס, מאסטרינג טוב ודברים כאלה. אני עובד בצורה גם בגלל שזה אנלוג, אז אתה לא יכול לחזור אחורה. הקלטת משהו, הקלטת אותו, אתה לא יכול כאילו, זה הקלטה. אז לנסות כבר בהקלטה הראשונית, להביא את הסורס הכי טוב שאני מצליח, כאילו, שזה... לחפור על זה מצידי יום שלם עד שזה יישמע לי טוב. זה לדעתי טיפ מאוד חשוב, להתחיל כאילו, עם מצע שהוא טוב. אחרי זה השינויים והדברים, הם יקרו, כאילו, כבר בטבעי, אבל אם הקיק והבאס לא יושבים טוב, או משהו לא יושב לך טוב, אז זה כבר, אתה כאילו יוצר לך בעיות לעתיד. כי אחרי זה יתנגש בזה וזה. אם הדברים יושבים נכון, אז לא משנה מה תוסיף, כאילו, זה כבר יזרום לך, אתה מבין? צריך להגיע לבלנס נכון בהתחלה, ומפה להמשיך. לדעתי, כאילו, זה חשוב, זה בקטע של היצירה. למדת סינתזה, או שזה כזה ניסוי וטעייה של שנים בסטודיו? זה מלא שנים, מלא חשוב מאוד, עבודה עם אנשים. יצא לי לעבוד עם אנשים שהם מבחינתי הכי טובים בתחום שאני מתעסק בו, שזה פסייסקס, איתן, עוזר. מה זה? עוזר. זהו, אנשים כאלה שהם באמת, יש להם ניסיון של כל כך הרבה שנים, והם כאילו חוו כל כך הרבה דברים, שאתה כבר לומד מה אתה, כאילו אתה... זה אשכרה, אני למדתי סאונד מלעבוד עם האנשים האלה, למדתי... שוב, יש תמיד עוד מה ללמוד, אבל באמת חשוב לעבוד עם אנשים שאתה כאילו מעריך, שאתה אוהב את מה שהם עושים. זה לדעתי מאוד חשוב. לא למדתי בשום מקום. לקחתי לפני איזה שנה כמה שיעורי פסנתר, כאילו, וחוץ מזה טופים, אבל אין קשר, כאילו, אין קשר לכתיבה של זה, כאילו רק בפרקשנים, אבל תופפתי שנים, כן, אז כן. אבל באמת סינתזה זה... שוב, אני עוד ממש צעיר בדבר הזה. שוב פעם, צריך לחיות את זה. זה חשוב, ואני מנסה כל הזמן להגיד לעצמי כאילו את זה, אתה יכול גם לבוא ויום שלם עכשיו, אתה סתם שיחקת עם הסינט, אחי, לא הקלטת כלום ולא יצא לך מזה כלום, שום טרק, שום זה, אבל שיחקת עם הסינט כל היום וחפרת עליו והבנת את כל הדברים, את כל הקטנות שלו, כאילו יום שלם אתה רק משחק עם הסינט, כאילו זה צעצוע שלך ואתה ילד, כאילו, אתה מבין? מפה אתה תלמד, לא עכשיו קנית אסאג' ותעשה ככה וזהו, כאילו, יש לך להיט. זה כאילו, אני חושב שצריך באמת לחקור את העולם הזה אם אתה רוצה, כאילו, להבין אותו. כן, אני באמת אבל לא למדתי את זה פיזית בבית ספר, לא למדתי בשום מקום, כאילו, גם לא תוכנה, כזה, רק להסתכל. בסדר, עובד. כמה אתה נוגע במיקסים, כאילו בשלב המיקס, או שאתה נותן את זה למישהו חיצוני, או שאתה יותר... גם, שזה חשוב, שתדעו לכם, כאילו, אם אתם מרגישים שהגעתם לאיזשהו מקום שאתם כבר לא מצליחים לשפר את הטרק כמו שאתם רוצים, אין דבר רע בללכת לשבת עם בן אדם שיעזור לך לעשות לטרק שיצרת סאונד יותר... שוב, הסאורסים צריכים להיות טובים, אבל כאילו... בתחילת הדרך של הפרויקט שלי, של דקל, אז נעזרתי בכל מיני אנשים שיש להם... הייתי עובד בבית עם 2 מוניטורים 5 אינץ', בלי אקוסטיקה, בלי כלום. אתה לא מבין מה אתה שומע בכלל. אז הייתי הולך לבן אדם ויושב באולפן שלו ומכוון את הטרקים שלי, כאילו... והוא היה עוזר לי, והוא זה, עם ליאון מאוריג'ינלס, עם איתן, אימפיריקל, היינו עובדים עם איתן על הסאונד שלנו. וברגע שישבתי עם איתן עכשיו 2 באולפן, אז אני כבר יבין איך לעשות את זה בעצמי. זה כל הרעיון, כאילו, בסוף, לא לשלוח את זה, להעלות לינק למישהו וחוזר לך על זה. כאילו, ללמוד, להגיע למצב שאתה מוציא את הסאונד שאתה רוצה בעצמך. והיום אני כבר לגמרי שם, כאילו, אני עושה לעצמי את הכל, פשוט. כאילו, לא מאסטר, אצל האנשים של המאסטר, אבל... לא, כי זה מקצוע בפני עצמו, כאילו. אז כן. לגמרי. עוד מישהו?
זהו? למה דווקא טרנס? טוב שאת אומרת את זה. אני משתדל לעשות גם לא טרנס. אני גם לא שומע טרנס, סתם. אבל... סתם, קטנה כאילו, זה שיר, חבר שלי מנגן גיטרה, אף אחד מאיתנו לא זמר. אני לא שרתי, אבל הוא כן. כאילו, סתם ג'ם, ווואלה זה... אני חושב שזה חשוב לעשות מוזיקה, כאילו, כל דבר. כאילו, לא... אני לא רוצה להגדיר את זה כאילו אני עושה טרנס. אני רוצה לעשות מוזיקה, כאילו, נראה לי חשוב ממש, כאילו. והדברים האלה, משחררים אותך לדברים אחרי זה, שאתה בא לטרנס ואתה כאילו פתאום עושה איזה משהו אקוסטי שלא היה לך בראש, כאילו, שישבת על ההזיות שלך. אז חשוב, כאילו, חשוב לעשות הכל, מהכל, וכל דבר שעושה לך את זה, וכאילו, נראה לי הכי לא טרנס שיש, כאילו, כל פה בטח גם זייף וזה, והזיות. אבל כאילו ג'ם, סתם, זה ג'ם. פשוט הקלטות, אין טיפת פרוסס, כאילו. קיצר, אז כן, אני מציע באמת כאילו לעשות את כל ה... תודה. איזה אלופים אתה. אני מציע באמת לעשות, כאילו להתנסות בכל הז'אנרים. כאילו, אני אומר לעצמי, זה כל יום מחדש, כאילו, לא יודע, אני בא עכשיו ויהיה יום בסה כזה, אז אני כאילו... יושב ויעשה, לא יודע מה, צ'יל אאוט, כאילו, כדי... כן, כאילו... תרפיה. זהו, הכרטיס קוליאן קרס מהשיר הזה. טוב, כבר נשמע עד הסוף, עוד שנגמר. 100 BPM. מאוד בטרנס. דיבה.
מי שרוצה, שבוע הבא הוא בא לעשות סדנת היפ-הופ. אז זה גם יכול לעבוד. אז מה אנחנו יכולים לאחל לך ככה להמשך הדרך? לאחל לי? לא יודע, אני אאחל לכם בהצלחה, וכיף שבאתם. ממש מרגש אותי בכלל, שנרשמו מלא אנשים וזה, זה מחמם את הלב. זהו, ואני כאילו, מי שבא לו לדבר איתי גם בכללי בזה, אני עונה לכולם. כאילו, בכיף, באהבה, שלחו לי הודעות אם יש לכם משהו. אז אנחנו כן נאחל לך. תודה. כן, נאחל לך המון בהצלחה. כיף שהיית איתנו פה ב-BPM. חברים יקרים, דקל. יאללה.